מה? מה? רואים אצלך משהו בגוף? איריס, מה? מה קורה? מה קורה? בוא נראה פה את המופע. מופע אור קולי. אתה יכול גם לצלם עליי האיסטר וידאו, אתה יודע? מה את אומרת? לא, אתה לא יכול. בדקת? כן. אני צריכה לעשות את מה, זהו? רק השטות הזאת פה? התחילו. שני הבניינים האלה, אף אחד לא משתתף? הופה, הנה. איפה? יש פה איזה אור שמתחיל. נראה לי אם היינו בצד השני זה יותר המצלמה שלי מגניב. לא באה טוב על האור. תראה איך רואים. זה שנייה. מה תזיז? ואז מה? נו, זהו? נגמר? כן, בבקשה, שעה 8 בערב. שעה רק 8.